רוצה להשלים את מה שהתחלתי. הנושא של יהודה ושומרון זה הגבול הכי ארוך שלנו, ומדי פעם צצים פיגועים כאלה ואחרים, לרבות, לא הזכרנו את זה, הנהג משאית שהעביר מיליטרי. צריך פה, זה נובע מחוסר הרתעה. כי אם הייתה הרתעה למדינת ישראל, היו פחות פיגועים. לא שאפשר להפסיק את הפיגועים, אי אפשר להפסיק את הפיגועים, אבל המוטיבציה שלהם היא תרד ברגע שיש הרתעה. איך משיגים הרתעה? הרתעה משיגים על ידי ענישה קשה בפעילות מבצעית לתוך תוכם. אם מכפר מסוים יצא מפגע, צריך, ואני לא מוציא מכלל אפשרות, להעניש קולקטיבית. ודיברו על זה בעבר, להעניש את הכפר, להעניש את המשפחה, להגלות אותה מצידי לעזה, שלנו עוד כמה עזתים מיהודה ושומרון. לא עושים את הדברים האלה. הכל עובר לנו כאילו זה חייב להיות, או זה אמור חלק מהתסריט. לא. צריך לפעול נקודתית, וחזקה על אלוף פיקוד מרכז, שזה הגזרה שלו, שהוא יעשה את כל הפעולות האלה, כולל להחזיר את ההרתעה. בזמן האחרון, ככל שהפיגועים עולים, אני מבחינתי רואה נוסחה שההרתעה יורדת. הרתעה זה הולך עם העניין הזה. צריך להחזיר את ההרתעה, צריך לפעול חזק, ואז הפיגועים ירדו. לא לגמרי, ירדו. עידו, יש 10 שניות לנושא המדיני? כן.